כיוון שזו הייתה מלחמה קצרה, לא היו צריכים לגבור אותם פעמיים. נגיד, במלחמת יום כיפור היה הרבה יותר קשה. במלחמת יום כיפור קברו אותם פעם אחת באיזה מקום בדרום, ואחר כך הוציאו אותם, הביאו אותם לערים שהם היו צריכים להגיע אליהם. היו חלק גדול מההרוגים, קברו פעמיים. בעצם סבתא הייתה לבד כל המלחמה, נכון? סבתא היית מגיע הביתה מדי סבתא פעם? הייתה התרגלה להיות לבד. כן, כי היה לי שעות מיטות, היה לי טוסטוס, אז יכולתי לקפוץ. אבל סבתא במלחמת יום כיפור הייתה חצי שנה לבד. וגם בששת הימים עם אמא שלנו הייתה... כן, כן, הייתה לבד במקלט, ירדה, עלתה, כמעט לא עלתה. היא ממושמעת, היא לא כמובן. כמעט לא זזה משם. והיא גם לא ידעה מה איתך, היא ידעה שאתה מסתובב היא רצתה כשאני באתי לישון איזה חצי שעה או שעה בבית, אז אמרתי מה נשאר במקלט עם כל הצעקות, אז כמובן עליתי לבית לישון, אבל היא צעקה עליי. אבל בסך הכל הייתה תקופה באמת לראות את כל האנשים ואיך שהם חוו את החוויות אחר כך לקום, השאלה שאת שואלת היא שאלה מאוד קשה, מפני שבאמת את צריכה את ההורים עצמם לשקם, את צריכה את הילדים אחר כך לשקם, בתי ספר. היום גם הצבא וגם משרד הביטחון לא היו ערוכים כמו היום, שיש קצינות נפגעים ויש משרד הביטחון ועובדות סוציאליות וכדומה. קושי אז התחילו רק להבין מה הולך סביבם. אני חושבת שזה היה שונה כי היה תודעה של ניצחון. בניגוד למלחמת יום כיפור והמלחמות שבאו אחר כך שהיה... התודעה בציבור הייתה של... אין ספק הייתה אפוריה מאוד גדולה. אבל בניגוד למה שכרגע יש לנו מנהיגים, אני גם מקווה שמספיק, אבל למשל, מספרים על ראש הממשלה הזה היה לוי אשכול. אז הוא יצא למסיבת העיתונאים אחרי שבממשלה הם סגרו את הדברים, הוא עשה להם ככה וי, וכולם מחאו לו כפיים, הוא אומר, וי, ויקטורי, ניצחון, איזה יופי. הוא אומר, לא, אתם טועים, אבי שלי זה לא כך. אבי שלי בא להגיד לכם, אביק רחסמן הרויס. איך זוכלים מפה החוצה? הוא אומר ביידיש. איך ממשיכים? זה ראש ממשלה, אתם יודעים שכבר עבר ניצחון, במקום לשאוג ולהריע כמו שאנחנו עשינו. באמת במרכז הרב עשו אחר כך מסיבת הודיה. עוד הגיעו שם, אני זוכר את הרב עמיטה, לשי עגנון, וכל מיני אנשים שהסתובבו, באו, כן, זה היה משהו מרומם מאוד מאוד מאוד. ואני זוכר את הנאום של חנן פורת, והוא לחם שם, כן, הוא ככה התפייט וככה אמר, ביקשנו בירושלים עירך ברחמים תשוב, איך עיכבנו את הדם שלנו פה, כן? היו ביטויים קשים ככה, אבל זה, הייתה מסיבת הודיה מדהימה, מאוד מאוד יפה. אז באמת היה מאוד מרומם. עם ישראל בכלליותו, זה לא רק זה, פתאום כל יהודה ושומרון קיבלנו אותם. אני זוכר שעשינו טיול, נכון? עכשיו תארי לך שהסיירת הירושלמית המשיכה מפה, עברה את קבר רחל, הגיעה לחברון, קבר רחל ואת כל בית לחם בלי עירייה אחת. נסו. כל גוש עציון. כן, נסו. הערבים ברחו ואנחנו לא איציק פרלמוטר היה שם. בזה, אז ככה אמרו בפרטון. שהוא היה מהכובשים של גוש עציון. אני לא בטוח שהחטיבה הירושלמית המשיכה לשם, יכול להיות שחלק כן. הסיירת כן, זה אני יודע. חברים שלי בסיירת שאני עוד לא הייתי איתם, הצטרפתי להם אחר כך, הם המשיכו רק חברון. רבי סקלונסקי, עוד כמה מחברים שלי שהיו שם. אבל החטיבה, אני לא זוכר שהם המשיכו חלק. זה מה שהוא אמר שהוא הליט את המסוע בטקס באפרת. מה לא עושים לי במסוע? אם הוא אמר, אז הוא לא יהודי שלא... הוא לא יהודי שידבר סתם. הוא יהודי שגם, הוא לא סיפר חלק גדול, הוא היה איש שב"כ, הרבה שנים. הוא לא מדבר. יש לו הרבה קטעים חסויים שאנחנו לא מכירים אותם. אפילו אנחנו בתוך חברים קרובים שלו. מדי פעם שומעים רבע סיפור.
שולו שלנו, גם איזה צלשניק אחד. על מלחמת ששת הימים? לא הייתם חברים מהצבא? מאז, מימים, ששת הימים הוא והלאה, הצטרף אחר כך. היינו זה שנים של מלחמות, המשכת. זה מלחמה קשה מאוד אחר כך הייתה יום כיפור, אבל גם כל המלחמות במעוזים, שהיינו כל המקומות האלה, עם גנדי בבקעה, ארץ המרדפים. אנחנו רצנו עם גנדי ביחד, הוא היה בראש הארצי, ואנחנו בתור חיילים רצנו אחריו. דברים מאוד... חתימה ירושלמית הייתה בהרבה מקומות. יצא לך לשבת עם חברים כאילו מהתקופה וכאילו לשחזר חוויות כאילו? יצא לי או לא... שהמשכתם הלאה פשוט? יצא לי לא מזמן לפגוש את החבורים לא על ששת הימים, אבל על מלחמת לבנון. פתאום קופץ עליי אחד, אומר, אתה זוכר איך כמעט נהרגנו שם בפינה הזאת? בסדר, נכון, זוכר. מלחמת לבנון זה גם היה דבר מאוד מאוד מרגש ומאוד... הם בכלל לא הכירו מה זה ישראלים, הם בכלל לא חשבו. נסענו עם הזחל שלנו, טוב, אנחנו רואים שם עובר אחד עם מקשת אבטיחים, אומרים לו, תעצור, תביא אבטיח, תביא עוד אחד, ברח, הוא זורק לנו, הוא לא רואה מפחד. בסוף אני אומר לו, אדוני, כמה משלמים לך? הוא בכלל לא הבין מאיפה נפלנו, מאיפה יש חיילים כאלו, איפה יש דבר כזה. אמרתי לו, אתה חושב שאנחנו גנבים, אנחנו צריכים את הגנבה שלך? כמה משלמים לך? שילמנו לו. זהו, ככה, מותר להיות מוסריים גם, לא צריכים להיות גנבים. אז... אבל לבנון זה היה תקופה אחרת לגמרי. אני הסתובבתי בלבנון לבד, לקחתי את האמבולנס, טיילתי עם כל ערי השוק, כל... עצרנו בקיוסקים, שתינו שם פפסי קולה, הסתובבנו לבד, זה חוויות לפני עצמם, מלחמת לבנון. היום, כלום שהערבים רצו להראות לי, בוא תראה מה יופי. הייתי נוסע טרמפים עם ערבים, לבד, שיגונות שאתה לא מדמיין מה עשינו בו. אמרו לי, בוא אני אראה לך משהו יפה. הוא לוקח אותי לצד, הוא הראה לי איך שהוא הרג שני ערבים שם. ואני יושב עם נשק, אני יכולתי גם להרוג אותו באותו רגע. אבל בסדר, מה יפה כל כך, מה מכובד כל כך, הרגת, נו, מה? אבל זה היה, גם שם זה מאוד לא היה פשוט. ושם מצבי לחימה לא פשוטים. אבל אז ראית באמת כמה הצבא שלנו מוסרי. אני הייתי עם רופא שם, היום הוא גריאטר אחד, אבל ישבנו בתוך כפר, בתוך לבנון, פתחנו להם מרפאה. באמצע הכפר פתחנו להם מרפאה, כל החולים באו, טיפלנו בהם. אמרתי לרופא, תגיד לי, כמה אתה משתגע? הוא טיפל במסירות, בדק אותה. ואתה היום חושב בכלל, איך יעשת לעשות דבר כזה? והיינו לבד, אני הייתי איתו, 30 ערבים יכלו להרוג אותנו בשנייה אחת. לא פחדנו, לא חשבנו. מתפללים בשבת, תפילה, פתאום הבא ערבי, יש לנו מרגשים של תה, ראו כל הדוסים, אמרו לי, מותר לשתות? אמרתי, לא, עשה את זה בשבילנו, אסור לשתות. אבל ביום חול, הוא רצה לכבד אותנו, כל בוקר, הביא לנו תה, תעצור רגע, תראה לי את המאגר מים שלך, מאיפה תביא את המים? כי עשיתי אותו דבר גם ביהודה ושומרון, בדקתי מאגרי מים מלאי תולעים. זה נורא להיזהר, לשתות מהמאגרים שלהם. ולבנון היה בסדר. אפשר לשתות. אם נגיע. אבל באמצע הלילה ירו עלינו. אני זוכר פעם, באמצע הלילה, היה לנו שמירה על הגג, בתר הגג. פתאום מעירים אותי, אומרים לי, יורים, איתן, יורים. אמרתי, נו, אז מה? יורים, תראו, מה? לא, תבוא. באתי. אני שומע צעדים, אני לא שואל שאלות. שואלתי פעמיים מי שם, שלא חס שלום לא יהיה איזה חבר מסתובב שם,
אני התחלתי לראות, ואתה רואה במקומות כאלו, כל הקו מתחיל להתעלק. מי ירה שם? מי ירה שם? אני אומר, אני, מה? מה יש לפחד? מה, ישימו אותי בפינה? מה יכול להיות? היום זה כבר לא כל כך פשוט. שטויות גם היום. רק מי שעושה את עצמו עבודה. בסוף, למחרת, באו וראו שם עקבות של אנשים. ראו עקבות של אנשים, אבל הרגנו רק חתול עליהם. אבל ככה זה, ישנו בבתים והיה פחד מוות ממש. אבל לא היה ברירה, אתה מתרגל גם לישון במקומות שיורים עליך, אין מה לעשות. אבל זה כבר מלחמה אחרת, אתה כבר מצויד אחרת. למרות שבמלחמת יום כיפור, תאמינו לי, יצאנו. ביום כיפור עוד התפללנו פה בישיבה. אני ראיתי בישיבה לצעירים ליד בנייני האומה את כל החבר'ה שהגיסו אותנו ביום כיפור עצמו. לנו קראו רק למחרת יום כיפור. באנו לסיירת שלנו. כלום. תותחים, אין תרמילים, אין פגזים, אין תחמושת. מה תגיד, איך יוצאים למלחמה? פשוט דבר לא היה מוכן, כאילו, הרשלנות הזאת, סמוך על סמוך, יהיה בסדר, ופתאום אתה מגיע, רגע, נו. טוב, אמרנו, חבר'ה, מאיפה מגיעים עכשיו תחמושת? שלחנו 2 מאפיונרים שנסעו לצריפין, שחדו שם את החבר'ה עם קוניאקים וזה, והביאו את כל הפצצות, את כל התחמושת. זה סיפורי אלף לילה ולילה, אי אפשר להאמין שככה הצבא פעם מתנהל. ברוך השם, היום כבר הרבה יותר טוב. אני מקווה, אתם צריכים להגיד יותר טוב היום. אבל בכל זאת, אתם רואים, נלחמנו, ניצחנו, זה היה רגעים מאוד מאוד אמיתיים. אבל תמיד אני זוכר איך שנכנסנו לעיר העתיקה, יש פרחחים שם, ילדים, אפשר רצו לשלוט שלל, כל הפרחחים. פתאום אני בא לאיזה מקום, אני רואה שם ילד, 14, 15, אני יודע, כלום, הוא עלה על מוקש, בדרך לאיזה בית, נקטע לו הרגל. הוא הולך תוציא אותו. טוב, אני לא חשבתי, ראיתי שעוד הוא ילך למות בעיבוד דם. קפצתי 2 קפיצות, הגעתי אליו, חסמתי לו את הזהו. צעקו עליי, אתה נורמלי, אתה תהרג בעצמך, מה השתגעת? אמרתי, טוב, אנחנו לא ניתן לבן אדם למות. אבל איך להוציא אותו? עכשיו, זה כבר לא רוצים להשתגע סתם, אתה יכול לדרוך סתם על מוקש. אז באמת באו לבדוק נגישות, לראות אם הדרך פנויה, ויכולנו להוציא אותו. אבל היו גם משוגעים כאלה, שישר עטו לשלל. אבל הצבא היה ברוך השם, צבא מאוד רגוע ומאוד מוסרי ומאוד ערכי. אפשר היה רק להתגאות בו. אז תמיד אלו קוריוזים ופינות, אפשר לחפש אותם, לספר עליהם, בלי גבול. אבל זה שוליים. זה החלק הזעום שלי, זה הכל. היום החבר'ה עושים הרבה יותר. כל אחד והמבצעים שלו. עוד 50 שנה הוא יפתח את הפה אוי, יוחנן, תפתחו את הפה, ספרו את הסיפורים שלהם. עוד 50 שנה. אני חושבת על זה עכשיו, שאתה מספר, כמה מוות חווית בחיים, זה הפיגוע במרכז הרב, מיליון מלחמות, כאילו איך נשארים בן אדם אמין, שפוי, בתפקד, כאילו, איך חווים את היומיום אחרי כל דבר כזה, זה חוויות נוראיות, כי אולי בגלל שאני לא הייתי בצבא ואני לא מכירה את זה. בצבא, חייל בצבא לא חווה את כל המוות הזה. במקרה הגרוע יש לו כמה חיילים שנהרגים, אלא אם כן הוא עובר מלחמות. מלחמות זה דבר אחר. זה נכון, זה לא היה, מרכז הרב זה היה טראומה קשה מאוד. זו הייתה טראומה קשה מאוד, בייחוד שנאבקנו שם בכמה דברים, הרי בהתחלה לא נתנו להיכנס לשם. עמדנו בחוץ, אז אף אחד לא יודע מה לעשות שם. ראש העיר רצה להיכנס שם מסיבת עיתונאים, אמרתי לו,
אם אני לא נכנס, אתה לא נכנס. לא יהיה מסיבת עיתונאים, לא מעניין אותי בכלל. באמת הוא לא נתנו להיכנס, כי פחדו שיש עוד מחבלים בפנים, הם צדקו, לא שזה היה פחד. אבל אחרי שנכנסו, כינסנו את כל ההרוגים במקום מסוים, והיינו צריכים לזהות אותם. ולא היה מי שיזהה אותם, זה לא כל פשוט היה, זה לא צבא שיש דיסקיות ודברים כאלה. זה באמת חוויות מאוד לא פשוטות. הם צריכים לעבור אחד, לזהות אותם. התלמידים שלך זה אנשים שאתה מכיר אותם. אני לא הכרתי אותם אישית בשמות כבר, אבל המנהל שלהם לא היה מסוגל לעשות את זה. רק הרב וייס עבר איתי אחד, וכל אחד שמנו פתק מי הוא, איך קוראים לו. אחר כך הבאנו את ההורים שלהם. שזהו אותם. המשטרה רצתה לקחת אותם לאבו כביר. זהו. המשטרה רצתה לקחת אותם לאבו כביר ולא הסכם. יש לכם ספקות ממה הם נהרגו? בואו אני אראה לכם. כל אחד היה קרוב. הנה, זה כדור הזה, זה כדור הזה. שמעתם ששלחו אותם לאבו כביר. משי זהב, היום הוא ראש, אני יודע מה, הוא היה אז ראש הגנגסטרים של ירושלים, היום הוא ראש זקה, מה הוא היום? הוא עומד מאחוריי ואומר לי, אתה הראשון שעושה היסטוריה, אל תיתן להם. אל תדאג משי, אותי הם לא ישברו. קשה מאוד, כי חברים שלי טלפנו כל הזמן בטלפונים, תגיד, הבן שלי שם, הנכד שלי שם, אנשים טובים. אני לא ידעתי שהם שם, רק אמרתי להם, תראו, לא זיהינו סופית, אבל אני חושב שהנכד שם. איך זה עבד באמת עם הודעות למשפחות, כאילו, של אזרחים? מי התעסק עם זה? לדעתי, הצד האזרחי עד היום לא מאורגן כמו שצריך. היישובים כן, הערים לא. יש להם כל מיני קודקודים וכל מיני קודקודי משנה, אבל אולי אנחנו באופן אישי ידענו את זה. ואני קראתי להורים, אחרי שזיהינו כל אחד ואחד, אמרתי לטלפן להורים, שיבואו לזהות הילדים שלהם. שואל על הפיגוע או על 6 הימים? לא, על 6 הימים, כן. 6 הימים זה הצבא, אבל הצבא עבד יפה. גם עם האזרחים? האזרחים, לא, הצבא לא יכול לזהות את האזרחים. אבל האזרחים זה בטח קרה ממש בבית, ליד הבית. האזרחים ידעו. כמעט לא היו אנונימים. אנונימים היו יותר במלחמת שחרור. כאלה של אדומים, כי בקושי באו, ירדו באוניות והלכו להילחם, אף אחד לא הכיר אותם. אז שם היו אנונימים. תמיד אני אומר לא להביא לי מים. תמיד אני אומר, אל תביאו לי, זה ישכח. אז הנה סוף סוף זה קורה. רגע. אבל אז הכל היה אחרת. גם לוויות, מאיפה יצאו לוויות? לא היו בתי לוויות, יצאו מהבתים. באמצע המלחמה יצאו, עשו לוויה ככה תחת הפגזות? ב6 הימים, אז אולי חיכו יום-יומיים, כן. במלחמת השחרור היה יותר בעיה, אבל ב6 הימים... לחיילים עוד לא הודיעו רק אחרי המלחמה. אי אפשר להתארגן. הם כולם שכחו שערי צדק שם. שורות. עד שהודיעו להם, עד ש... אבל... טוב, הצבא יודע להתארגן, לזהות, נאמר, אבל במקומות אחרים בתי חולים הודיעו את זה. בתי חולים הודיעו למשפחות שלהם, יש תרגול לזה. אבל אתה שאלת, למשל, היה עכשיו רצח לא מזמן משפחת הנקין. נכון? כן. אז... מתי זה היה באיזה חג? סוכות? כן, אני זוכר, הלכנו להקפות שניות במרכז הרב, אני מקבל טלפון עם מוטי יוגב, תשמע, היה פיגוע, ואני יודע שמשפחת הנקין. אמרתי לו, איפה אתה יודע? אני נמצא שם על יד הפיגוע, אז אני יודע. אמרתי לו, טוב, אבל נלך תראה מה נעשה אצלם בבית. טוב, אני יודע להורים, מה לעשות? אז באתי, לקחתי את לאה, אמרתי לה, בואי תלכי איתי, נלך למשפחת הנקין.
הולכים על זה, ליד השירות הלאומי, מי שמכיר את הבית של השירות הלאומי. התקופה שהם התפללו אצלי בבית כנסת. אז באתי ליד הבית שלהם, אני מקבל עוד טלפון, אמרו לי, הרגע מישהו הודיע להם. בטלפון. איפה האזרחים? מאורגנים. אמרתי לי, בואי נעלה מיד, עלינו מיד, והם אמרו לי, קיבלנו ידיעה, עכשיו אנחנו לא יודעים מכלום. אמרתי להם, כן, אני גם קיבלתי את הידיעה, באתי להגיד לכם. אני לא מודיע רשמי, אני לא יודע פרטים, אני רק מוטי יוגב, תלפן אליי. אז ככה התיישבנו והתחלנו ככה לעשות טלפונים קצת, ולהתחיל להתארגן. אני אחר כך בלוויה, אני עוד שאלתי את ראש העיר ואת כל הצוות שלו, עכשיו תגידו לי, ככה אתם עובדים? והם נורא התביישו, לא היה להם מענה. ביישובים יש כל מיני צוותים, לא? צוות, כן, צחי, הם יודעים לעבוד, ויותר מאורגנים היישובים. אבל שם... אבל בעיר, באופן רשמי יש, אבל... בכמה שעות שישבנו שם, טלפנה עליי איזו עובדת סוציאלית ששמעה מה קורה. אני ישבתי אצלם בבית וארגנתי כבר את הלוויה. שעות כאילו, כמה ימים? זה טעות שהיה שם משה דיין, אני לא יודע, חולשה שעד היום אנחנו בוכים עליה. מי זה הוואק, כמה חבורת נוכלים ערבים. תוך כמה זמן זה קרה? כשאתם הגעתם נגיד בשבועות לכותל, הייתם יכולים לעלות להר הבית? עקרונית כן, אבל הר הבית, לא אני. כן, אבל אני אומרת עקרונית עוד היה אפשר, כאילו זה עוד היה... הלכתית לא עליתם? גם הרב ציודה והנזיר, איך הם הגיעו לכותל? הם הגיעו דרך הר הבית. נסעו עם הג'יפים, משער האריות, לקחו אותם, הם לא ידעו שהם על הר הבית, פתאום הם רואים, פתאום הם זיהו, הרי הם הכירו את המקום. שהם עוברים בהר הבית, אבל זה עוד היה כאילו תקופת הכיבוש. לחזור, הם כבר לא חזרו משם. אני חושב, לא יודע איך לחזור. כל האזור עוד היה עם צלפים, זה לא היה פשוט להסתובב אז. עד שתיארו את כל האזור של ירושלים מצלפים. מה, היו ירדנים, צלפים ירדנים שעוד נשארו שם? כן, אך די זמן, כמה שעות, לא חודשים. אבל הנה, כשבאותו שעות שכבשו את הר הבית, אני עוד הורדתי הרוגים של הצנחנים מהמסגד. והכל היה באותם שעות, דיברתי איתכם על רצף של שעות. באמצע המלחמה, פשוט נכנסו באמצע המלחמה. כשכבר צעקו מות הגור הר הבית בידינו, הרב גורן שלח ישר רכבים להביא את הרב ציודה ואת אבא שלו, את החוטף. והיה עוד מלחמה כאילו. היה עוד מלחמה בסמטאות. פינישים. כן. הסמטאות, כי הר הבית כבר היה כבוש. אתם יודעים איך הרבנים היו מרכזיים במלחמה בארץ? זה שהרב גורן היה שם, זה גם מפתיע. גורן הוא רץ יחד עם כולם ספר תורה קטן ביד, ופרעות כיסא שלי. באנו מהגנים ספר על הרב גורן. דמות השנה. דמות השנתית שלכם. כן, כן. גם אשתו, סליחה. השנה הבאה הרב גורן. כן? צפיה. זה דייץ, כן. כן, כן, כן. של הנזיר. נשארים בכותל. באמת? זה נושא בשביל. של הנזיר. אחות של הרב של השוב. הרב של השוב שהתחתן, הוא התחתן עם מדים. בירושלים התחילו לדבר, מה זה? התחתן עם מדים? תביא חליפה, תביא מגבעת, מה אתה? הרב ציודה כל השנים שפליח אותו. יהיה קודש, אומר איזה קדושה יש במקברות וזה. במדים יש קדושה.
תראו את הנשקים שנלחמו אז, לעומת הנשקים שיש היום. מה יש להשוות? תראו את הנשקים שהיה מלחמת השחרור, בכלל, סטנים כאלה, כמו גאקו. ובקושי פעלו, אבל בכל זאת ניצחו. דוד כאן, כל התותחים המצחיקים האלה, בקושי ירו, עשו הרבה רעש, אבל בקושי ירו. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא מוביל בנושאי ניסים, דברים שדורות מחכים להם. זה לא דברים שברגע אחד נעשו. ולכן תמיד בכל המערכות שצריך תמיד לזכור באופן כללי איפה אנחנו נמצאים, צריכים לתקן את כל הפגמים הקטנים. אבל תמיד לראות במקרו, לראות איזה יופי, איזה עוצמה, איזה דור אנחנו חיים בו, זה תמיד הדברים המאוד מאוד מיוחדים שאנחנו חיים בהם. תמיד אנחנו אומרים לדורות הבאים, הרב ציודה אמר לנו, תראו, בזמני יש קשיים, בזמנכם יהיה פי 2 קשיים. תתכוננו לזה, ואף פתיכם. אני לא מאחל לאף אחד מכם שיהיה לו פי 2 קשיים מה שהיה לנו, אבל אנחנו לא יודעים עוד מה צפוי לנו קדימה. אז אתם תובילו. איך אני אומר לכולם, הזקן שלנו כבר לבן, שלכם ברור השם, הוא בסדר, אז הכלים שלכם. תראו של מיכלי, תפחת אותו. אתה כל מוצא, שניים. תודה רבה סבא. זה זיכרון בוא נעשה ככה תמונה כזה. נעשה, בוודאי יש נעשה. כזה טיימר כזה שאתה כזה תרוץ.